חבר קיבוץ עירון. חבר קיבוץ. הצטרפתי לקיבוץ עירון ב-1993, אחרי שאשתי ואני סיימנו לימודים. אני בטכניון, היא במכון וינגייט. עם ילד בן חצי שנה עלינו לעירון, כי החברים שלנו נשארו שם מהגרעין, אז היה לנו קל להיקלט. ומאז אנחנו בעירון, ויותר לציין שהחברים עזבו, אנחנו נשארנו. מעורבים מאוד בחיי הקהילה, אוהבים את המקום, אוהבים את האופי של המקום, גם מבחינת הטבע, גם מבחינת ההתנהלות, גם מבחינת העשייה. מרגישים שחיים דברים שהם אמיתיים ולא פנטזיות ודברים שהם מודרניים לתקופה מסוימת, אלא חיים את הבייסיק. רגע, נולדו לך כמה ילדים אחר כך? מאז נולדו עוד שני ילדים, בת ובן, ואנחנו, ושלושתם גדלו בעירון, גדלו יפה בעירון. כעת שני הגדולים סטודנטים, אחד בשנקר, אחד בטכניון, והצעיר השתחרר לפני שנה, ומאז מחפש את עצמו, כך שכרגע הוא בכיתת הכוננות בקיבוץ עצמו. בקיבוץ עצמו, מתחילת הלחימה, מלחמה. מה אתה עשית כל השנים בקיבוץ? בקיבוץ, היות ואני מהנדס מכונות, אז עבדתי במפעל של הקיבוץ, במפעל של הקיבוץ השכן, ועכשיו אני במפעל של הקיבוץ השכן. באיזשהו שלב גם ניהלתי את המפעל שלנו, של הקיבוץ, שהיה בשותפות עם שותף חיצוני. היום אני, מבחינת הפרנסה, עובד בפלסן ססה, מנהל מחלקה של אפטר מרקט, מה שנקרא. ובקיבוץ אני היושב ראש העסקי והיושב ראש של מפעל פסקל טכנולוגיות. זה מפעל שלאחר מאבקים קנינו את השותף החוצה, והוא בבעלותנו המלאה, שזה הישג מבחינתי אחד הגדולים שלי, ואני חושב שבסוף גם הקיבוץ יבין שזה אחד ההישגים הגדולים של התקופה האחרונה. אני מבין שהקיבוץ עבר בשנים האחרונה, שנת הלכות טלטלה. כן, אז מה שנקרא שנת 2023 לצעירי עירון היא שנה מזעזעת פעמיים. למה? כי הם עברו מקיבוץ שיתופי לקיבוץ מתחדש, ובאוקטובר גם פינו אותם מהבתים, כך שמשפחות צעירות עם ילדים שבאו פעם אחת לקיבוץ, או אני לא אגיד את זה כגנאי, לקלאב מד, שהכל כלול, קיבוץ שיתופי, תקציב, שלא כל כך קשור למה אתה עושה, איך אתה עושה, כמה אתה עושה, למצב שהכל תלוי בך בעצם בקיבוץ מתחדש. והטלטלה הזאת של הפינוי מהבית, זאת אומרת, אם משפחה צעירה הייתה בוא נגיד בפברואר 2023 במקום שהיא חיה, לא משנה מה היא עושה, היא מקבלת תקציב ודואגים לילדים שלה מאלף ועטף, ויש לה בית וביטחון מפה ועד הודעה חדשה, אז זה התערער כשאמרו שהקיבוץ כבר לא יכול להמשיך לחיות ככה, אלא צריך שהחברים ייקחו אחריות על עצמם, ימשיך לתמוך, אבל עיקר אחריות תהיה על החבר. ואם קודם הייתה סביבה פסטורלית של טבע, שקט, חופש, ילדים בדשאים, נוסעים עם אופניים בכבישים ואין שום דאגה מהבחינה הזאת לפחות, אז הגענו למצב שהיום בעירון אי אפשר להסתובב, אי אפשר לטייל בכבישים, בטח לא בדשאים, הכל חשוף וגלוי לכפרים עוינים במרחק של מאות מטרים מהבתים שלנו. תכף נדבר על השביל העשירים, אבל אתה כאיש ביטחון, מי שהיה מפי טנקים, אחרי זה סמגד, מרגד, הרבה מאוד שנים בעצם בילית במילואים, בסדיר במילואים. כן. בעצם אתה כל פעם חוזר לקו הגבול. כל השנים שאתה שם, מ-93,
אתה מרגיש את המתח, בוודאי ב-2006, שבחינתך איך תפיסת המקום כאיש צבא? זה שאנחנו יושבים על הגדר וכשמרימים את הראש רואים את מרון הרס ורואים את הכפרים ממול, אבל שקט, שקט. אם אתה לא שומע חדשות או לא שומע מה חופרים שם, אז זה שקט, אתה יכול להסתובב, יכול לטייל. גם כשאתה נוסע ליד הגדר ורואה דגלים של חיזבאללה מעבר לגדר, אתה לא מתרגש, אתה אומר, בסדר, שיניפו את הדגל שלהם, זה לא מפריע לי. אבל גם ב-2006 אתה מגד טנקי בתוך לבנון. 2006, אנחנו עם הגדוד בבינג'בל, ואני מסתובב אחורה מהכיפת מפקד ורואה את הבתים שלנו. וזה היה הפעם ראשונה שבעצם אתה אומר, בונה, אני נלחם להרחיק אותם מהבתים שלנו. אבל מיד אחרי המלחמה, שוב, זה לא ערער את הביטחון. לא ערער את הביטחון. גם כשהייתי מפקד כיתת הכוננות ביישוב, ואני חייב לציין שבצפון, בכיתות הכוננות, כל הזמן, וגם בצבא, אנחנו היינו באוגדה 91, כל הזמן הצבא לא תיאוריה, מה שהתכוננו אליו זה שחיזבאללה ינסה לכבוש, יפרוץ את הגדר, יכבוש יישובים, ישתלט עליהם ויעשה אחרי זה מקח ממכר עליהם, מסע ומתן. אף אחד לא דמיין את השחיטה ואת הזוועות שראינו ושמענו ונחשפנו להם בשביעי לאוקטובר. אבל כאילו הסיטואציה שבמקום מסוים נכבש יישוב, אם זה מטולה, משגב עם, יפתח, חביבים, לא יודע מה, והם משתלטים עליו מבחינה צבאית, ועכשיו הצבא עושה מסע ומתן איתם כדי לקבל חזרה את היישוב. מה שזעזע הפעם, ולדעתי את כולם, אני לא נעים להגיד, אבל אני שמעתי חברה לא צעירה, לא חטובה, בסדר? שאומרת, אני מפחדת שיאנסו אותי. זה דברים שלא לא הבנת, לא שמעת. לא היה בלקסיקון, לא היה בתת מודע אפילו. עכשיו, לי באופן אישי, זה לא שאני מפחד. אני מבין את אלה שמפחדים. אני ממש לא חושש. אם היה אפשרות, או יותר נכון, אם היו תנאים מינימליים, הייתי עולה, עובדה, אני בקיבוץ ססה, שגם הוא מפונה. אני עולה לשם בעבודה, אוכלים בחדר האוכל, מסתובבים בכבישים שאפשר. לרגע, גם כששומעים את הבומים, יציאה, כניסה, ממשיכים הלאה, רגילים לאוויר. אתה אומר שהתחושה של התחושה התערה מאוד, תחושת הביטחון. לא שלי, אני אומר, אבל של הרבה מאוד אנשים שקודם דיברו והרגישו מאוד בטוחים בעצמם, אני כבר רואה שמשהו זז אצלהם, המעשים, הזוועות, העוצמה שלהם, היא השפיעה מאוד, בטח על המשפחות הצעירות, ואפילו על אנשים ותיקים שחיו בסביבה הזאת, חיו ביום כיפור שהיו נכנסים למקלטים, ובשלום הגליל נכנסו למקלטים. צוות צחי אמנם היה ובצובת והיה תיק תרגיל, וזה דרך אגב מה שעזר לקיבוץ בהתארגנות המהירה להתפנות. היה לנו פשוט תיק אחרי מלחמת לבנון השנייה, מה קורה אם? ופעלנו לפי התיק, והקיבוץ מהר מאוד התפנה והסתדר, וחלק מזה שאנחנו יחסית בחודשים הראשונים היינו ביחד ובמקומות מסודרים, זה ההכנה מאוד עזרה. אתה חושב אבל בטח עוד פעם, על רקע כל השנים הארוכות שעשית גם שם וגם בצבא, הפינוי היה נכון? אני חושב שהיה צריך, אנחנו לא רצינו להתפנות, המשפחה שלי, ונשארתי עוד איזה יום, יומיים, אבל פשוט הסביבה כבר לא תפקדה. לא היה אפשרות להתנייד, לא לנסוע בכבישים, החלב לא הגיע והדלק לא הגיע. זאת אומרת, הסביבה לא אפשרה להתנייד. כן, אבל אם הייתה תפיסה של המדינה, של כמו, אתה יודע, מעולם לא פונו יישובים בכזאת כבוד, כולל לא במלחמת העצמאות. זאת אומרת, אם המדינה הייתה מתעקשת בכוח, היינו נשארים, בהחלט. היינו נשארים, אני חושב שהרבה מאוד מהחברים היו נשארים. ולדעתי,
גם אם לא היינו מאפשרים לצבא להיכנס לתוך היישוב, כי ברגע שהכנסנו את הצבא לתוך היישוב, הפכנו את היישוב ללגיטימי מבחינת האויב לירות עליו. זאת אומרת, זה שאנחנו מאוד כועסים שהם ירו על הצימר בנופשון, זה לא עניין של לא נעים להגיד. עובדתית, היו שם חיילים. אז מבחינת, כמו שאנחנו יורים על בתים בתוך אוכלוסייה שיש בה מחבלים, גם הוא יורה על חיילים שנמצאים בתוך אוכלוסייה, אני לא, זה אלה כללי המשחק. זאת אומרת, ברגע שעזבנו, הפכנו את היישוב, התרחקנו, הפכנו את היישובים למוצבים, בעצם הפכנו את הכל לזירת צבאית. יפה. והגרוע, כאילו, מה הבעיה עם זה שפינית? ברגע, לפנות, קיבלת החלטה לפנות, אתה תצריך לקבל החלטה להחזיר. כן. ופה הבעיה, כי איך תחזיר? הרי בוא נ... לא יהיה שלום עולמי עם איזה... לא משנה איזה סיטואציה. אם זה הסדר, אם זה מלחמה, אם זה כיפוף ידיים, אם זה הבטחות, אם זה לא יודע מה. יהיו אנשים שיגידו, זה לא מספיק לי. אני לא מרגיש מספיק בטוח. אבל אם לא היה פינוי, והיישובים היו מנסים עד כמה שאפשר לתפקד בצורה אזרחית, אני לא יודע אם זה היה אפשרי, כן? זה לדעתי פה זה אחד תלוי בשני. ככל שבודדנו את האזור וחסמנו את הכבישים, הפכנו את האזור לקל מבחינת האויב, לירות לשם מבלי לערוך. אני לא חושב שאם היו, אם האוכלוסייה הייתה באזור, הוא היה יורה בצורה כזאת, כי הוא היה מבין את המשמעויות. עכשיו, ועוד פעם. מה הלאה? זהו, הלאה, זה שאלה טובה. ולדעתי, עוד פעם, הכל זה השערות. אני לא חושב שיש מישהו שיודע מה יהיה. לדעתי, באיזשהו שלב, יגיעו או להסדר. אני לא מאמין שתהיה מלחמה. אני חושב שזה יהיה הסדר כזה או אחר. ויגידו, אתם יכולים לחזור. אני בטוח שלא כולם יחזרו. גם אמרתי פה למוסדות, כאילו אני גם חלק מהנהלת הקהילה, הקיבוץ. אני גם אמרתי להם, אנחנו לא צריכים לחכות לרגע שכל הקיבוץ עד אחרון האנשים יסכימו לחזור. אנחנו נחזור בשלבים. בהתחלה יחזירו הוותיקים ואלה שיש להם יותר ביטחון גם בעצמם וגם אין להם... יותר נוח להם להיות בסביבה שלהם, ואחרי זה משפחות אחרות יחזרו, ובסוף יחזרו אלה עם הילדים שיכולים, ולא מן הנמנע, כמה שזה נשמע, זה תהיה תחלופה של אוכלוסייה ביישוב. לכם חשוב לשמור על צביון קיבוצי. כן, בהחלט. הקיבוץ יישאר קיבוץ, למזלנו, זה לא בא מהשמיים, זה אני. מנהלי ענפים הם חברי הקיבוץ, עושים את זה מכל הלב, הענפים הם מצליחים, מרוויחים, המפעל שנמצא במעלות מרוויח טוב, הקיבוץ עבר שינוי כך שפחות מבזבזים, הם מתנהלים בצורה יותר יעילה. מבחינת הקיבוץ כגוף, הוא מבוסס כרגע והעתיד שלו לא צריך להשתנות כתוצאה מהמצב. הבעיה זה החברים, איך הם ירגישו מספיק נוח לחזור. אני חושב שנתת פה מתווה מאוד מעניין וכנראה נכון. אנשים יחזרו בטפטופים, כל אחד לפי... אוכלוסיות יחזרו, הקהילה תחזור בקבוצות אוכלוסייה שיתאים לה באותה רגע. בהתחלה זה כל האנשים, אני אגיד, שלא מפחדים בשפת רחוב. לא מפחדים ויש להם ביטחון עצמאי. אחרי זה אוכלוסיות ותיקות שגם, אין לאן ללכת, כאילו, זה לא, תזכרו, אנחנו קיבוץ שיתופי עד היום. זאת אומרת, כך אפילו משפחה צעירה, שהשקיעה את כל המעט שיש לה לשפץ את הבית, מתוך ידיעה שהבית הזה יהיה הנכס שלהם. אם היא רוצה עכשיו לעבור למקום אחר, היא לא יכולה למכור את הנכס הזה למישהו, לא מבחינה פיזית וגם לא מבחינה מי יקנה, כאילו. אני חושב גם שיש פה, ותקנתי יותר, יש פה גם יותר מתמיד תהיה פה תחושת שליחות. זה אני בטוח. כאילו, אם עד עכשיו אני הרגשתי תמיד כשאנחנו נוסעים למרכז, אז יש את השלב שאתה עובר את כרמיאל ומתחיל לעלות לכיוון הגליל
העליון, אתה מתחיל לראות פחות בטון ויותר ירוק, והדופק והנפש והצבע בעיניים חוזר לזה. אין לחיות, גם למזלנו גם פינו אותנו פה למלון מגדלה על שיפולי הארבל ועל שפת הכנרת, כך שנשארנו בסביבה שלנו. אבל להיכנס עכשיו לעיר ולחיות בקומה 17 מתוך 24 בבניין, זה לא משהו שאנחנו לפחות, המשפחה, יכולים לעשות. וכן, כשאני לפעמים גאה להגיד קיבוץ עירון, רוב האנשים לא יודעים איפה זה, ואז אתה אומר על גבול הלבנון, אני מרגיש גאווה להגיד דבר כזה, כי זה מוסיף ערך להגיד לחיים, אבל זה מוסיף ערך, כאילו, כמו שאנשים הולכים עם מותגים. אז זו אותה חולצה בסך הכל, אבל יש כאלה שאוהבים את המותג על החולצה. אני, המותג שלי זה גבול הלבנון, הגליל העליון. וצריך לזכור שעירון קו 49 כשליחות נטו על גבול פרוץ לגמרי בלבנון, וכן, ואתם ממשיכים את זה. כן, החשש, לא יודע אם חשש. המילה שליחות היא כבר לא קסם יותר. כן, אבל הבעיה שבשנים האחרונות שליחות מתקשר לקבוצות אוכלוסייה מסוימת, ויותר יגיד קיצונית, וזה החשש שלי. זאת אומרת שאם אנשים רגילים, אני אגיד במרכאות, אנשים רגילים, חלק ימני, חלק אמצע, זה לא משנה, רגילים, לא יחזור לזה, אז קיצונית יהיו לשם, כי הם יראו בזה פרוט ודווקא. משהו, אזור שאנחנו לא רוצים להיות שם. אני לפחות... השליחות שלכם כפולה. כן, אנחנו בטוח נחזור. אנחנו היינו חוזרים עכשיו עם... אבל אני אומר עוד פעם, זה אי אפשר... אני בססה. בססה, למזלם, המפעל מתפקד שם, חדר האוכל מתפקד, הקיבוץ מתפקד. הכל בו עובד, המכבסה עובדת. קיבוץ של פעם, הכל עובד. אבל, ואפשר, כי הוא יחסית רובו במדרון אחורי, לא חשוף. אצלנו פשוט אי אפשר. גם כשאני נוסע לתדלק ולראות את האנשים וקצת לראות שאין נזילות בבית, מפחיד. כאילו, אתה, יש כבישים שאתה נוסע מהר. כן. מתכופף בתא נהג. אבל כן, כמו שאתה אומר, זה הבית. כן, כן. אני מרגיש שזה הבית, אני מרגיש שהוא כרגע עזוב. זה כמו שאתה נסעת לחול או יצאת למילואים ארוכים. אתה חוזר הביתה, אתה מרגיש שזה הבית, כן, אין ספק.